הר אשר הוזכר בתנ"ך, והוא מכיל שרידים של עיר יוונית וכנסייה ביזנטית, אבל גם גן ארכיאולוגי. זהו הר גריזים. מהכביש המוביל לפסגת ההר רואים את העיר שכם המתנשאת על מורדותיו. הנוף המתגלה בדרך למעלה הוא סיבה ללמוד עוד יותר על המקום הזה. הר גריזים נמצא ממש במרכז ארץ הקודש, באזור שנקרא בימי קדם שומרון, הגדה המערבית של היום, בפלסטין. ההר מתנשא לגובה של 880 מטרים, והוא ממוקם בחלק הדרומי של עמק ארוך, שבו נמצאת היום העיר שכם. עבור השומרונים, הר גריזים עדיין נחשב לקדוש. Nella tradizione propriamente samaritana invece il Monte Garizim è considerato più sacro. במסורת השומרונית הר גריזים נחשב לקדוש יותר מירושלים. בחומש השומרוני, ספר הקודש היחיד של השומרונים, המקביל פחות או יותר לספרי החומש, הוזכר הר גריזים 13 פעמים, כלומר יותר פעמים מאשר בנוסח העברי של הברית הישנה שהגיע אלינו. מבחינתם הר גריזים הוא למשל ההר שבו היה צריך אברהם להקריב את יצחק בנו. E per loro il Monte Garizim corrisponde ad esempio al monte in cui Abramo avrebbe dovuto sacrificare il figlio Isacco, quindi il monte del tempio che Dio aveva comandato. החפירות הארכיאולוגיות בהר גריזים החלו בשנת 1982. הממצאים שייכים לתקופות הפרסית, הביזנטית וההלניסטית. So Mount Gerizim it's an archaeological site which keep הגן הארכיאולוגי הר גריזים הוא אתר המשמר חפצים מימי בית שני, ובמידה רבה מהמסורת השומרונית. זהו גם אתר תנכי. Keep with Samaritan tradition. And it's also a biblical site. כדי לחגוג את חגיהם, השומרונים עולים להר. Three times a year, the Samaritan community doing a pilgrimage to the mount. שלוש פעמים בשנה העדה השומרונית עולה לרגל להר. בחגי סוכות, שבועות ופסח מגיעים לכאן. זהו אחד המקומות הקדושים שבהם ניתן לחזות בהקרבת קורבנות של השומרונים, טקס דומה מאוד למה שעשו בני ישראל בבית שני. Sacrifice that we know that the children of Israel did in the second temple. על ההר יש שרידי כנסייה מהתקופה הביזנטית המוקדשת לאם האלוהים. Proprio nel periodo in cui i samaritani stavano vivendo un loro rinascimento intorno al IV secolo בסביבות המאה הרביעית השומרונים חוו רנסנס משלהם. באותה תקופה החליט הקיסר הביזנטי זנו למחוק את כל עקבות הפולחן השומרוני ולהקים על ראש הר גריזים כנסייה מוקדשת לאם האלוהים. Tempio, una chiesa dedicata alla madre di Dio, la Theotokos, la genitrice di Dio. למרות שההר אינו מפורסם בשל היותו מחוץ לנתיבי העלייה לרגל הקלאסיים, הר גריזים הוא אתר תנכי משמעותי. הוא עדיין מחזיק באוצרות ומסורות של הדתות השונות בארץ הקודש.